אמרתי להם בשבת בשיעור, לפחות יש כאלה, יש להם אילוצים במשפחה, לפחות חציו לכם, חציו לשם. לפחות תעשו קצת פה, קצת שם. אבל אשרי אלה שבאמת זוכים ככה כל היום, לשבת ולשמוע שיעורים ולהתחזק. אין הודעה גדולה מזו למי שאמר והיה העולם. אנחנו בכל מקרה נמצאים ככה בימים של עלייה, מתקדמים צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל למרגלות הר סיני. הימים האלה נזכרים ונעשים, זה לא היה פעם, זה גם עכשיו. ואחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שהעבודה שלנו עכשיו היא ממש עבודה, צריכה להיות מסיבית. הוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. תעבדון, תעבדונון. ביום החמישים מגיעים לעבודה הגדולה. מגיעים לנתינה כבר. ובשביל לקבל צריך להתכונן. אבל רבותיי, כולנו יודעים שלהתכונן זה לא מספיק רק בעניינים שבין אדם למקום. וכולנו יודעים שלהתכונן בין אדם לחברו זה קצת, ואם לא הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. לכבד מישהו אחר זה משהו שאצלנו כזה, מי הוא, מה הוא, למה הוא, איך הוא. אנחנו מתחילים לעשות קושיות. מול הבורא יתברך, אין לך מה. אז ודאי. אבל לכבד אדם את הרעיש את רעהו, כן מתחיל היצר הרע כבר לעבוד אחרת. מתחיל לעשות חשבונות, לבדוק בציציותיו, ראוי, לא ראוי. אתם יודעים, יש שאלה גדולה מאוד. הרי הרמב"ן כותב שימי ספירת העומר, ודאי עם ימים גדולים וקדושתם כקדושת חול המועד. אני שואל שאלה גדולה. למה מצא בעל החוב מקום לגבות את חובו דווקא מתלמידי רבי עקיבא בימים הללו? קשה מאוד. היה זמן אחר. עד שיש לעם ישראל כבר ימים טובים, ימים, הפוך אותם לימים של אבל, לא חתונות ולא זה, ואסור להסתפר, וכל המנהגי אבלות. מה קרה? למה לא עשה את זה הקדוש ברוך הוא כבר נגיד בימים של בין המצרים, שכבר במילא שם כבר יש את זה, מה? דווקא בימים הללו, אלא רבותיי, מי שיתבונה נראה שזה לא סתם. הרי ויחן שם ישראל נגד ההר כאיש אחד בלב אחד, זה תנאי מוחלט לקבלת תורה. הקדוש ברוך הוא לא מוכן לתת את התורה שלו לעם מפולג. עם מפולג זה לא עם. עם מפולג זה לא עם. עם ישראל זה כולנו בני איש אחד אנחנו, והגמרא אומרת, צא פזורה ישראל, מעשה זו לקטה אחד מעברה לקו כולם, זה אנחנו. כשאנחנו נבין שעם ישראל זה לא עוד עם, אלא מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, 60 הם המלאכות, 80 בלגשים, ועלמות מספר אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאימה ברל יונתה, אחד. כולנו אחד. אי אפשר לבוא ולעשות פילוגים וחילוקים, ורבותיי, דווקא כאן מצא בעל חוב מקום לגבות את חובו. דווקא בימים של הליכה למתן תורה. אתם לומדים תורה? אתם תלמידי רבי עקיבא? אתם מעבירי התורה? רבותיי, תחשבו על זה. למה מתאבלים? מה, בגלל שהם מתו? אז מה, כל אחד שנפטר עושים אבל? לחשוב על זה, רבותיי, 24,000. אתם יודעים, אני אמרתי להם, אנשים אומרים, הוא עומד בזעקה והוא מתייחד עם 6 מיליון יהודים. אדם לא מסוגל להתייחד עם סבתא שלו שנפטרה, הוא מתייחד לי עם 6 מיליון. איך פה תחיל בראש שלך? אתה יודע מה זה 6 מיליון? תגיד לי, אתה רציני? מישהו, רבותיי, יכול לעמוד בשכל שלו איך נראים 6 מיליון? תראית פעם 10,000 איש איך זה נראה? זה הרי כמות מטורפת, זה המון. 24,000. כל החיילים שנפטרו, שנהרגו, השם ייקום דמם, תן נשמתם צרורה בצרור החיים, מאז המדינה שלנו, עד היום זה 24,300, משהו כזה. רבותיי, 24,000 תלמידים נפטרים מפסח ועד פרוס עצרת, תקופה קצרה ביותר. 720 הלוויות לערך ליום. על מה? על מה הם נפטרים? שלא נהגו כעבוד זה בזה. דווקא כאן מצא בעל החוב מקום לגבות את חובו כדי להראות לכולם. לחשוב על זה רבותיי, איך הם נפטרו? ביתה הכי קשה, אסקירה. לא סתם גבו מהם חוב, גבו מהם במילה חוב הרדין.
תחשבו על זה רבותיי, הרמב״ם כותב בהקדמתו למשניות שסך הכל התנאים שיש במשניות זה מספרם 93, ועם כל מי שמופיעים ביחד עם הברייתות זה אומר הרמב״ם 123. תחשבו, עוד 24 אלף תנאים איזה גודל התורה שלנו הייתה. תחשבו על זה, איזה גודל של תורה הייתה לנו, כמה הייתה יותר פתוחה ויותר... העולם מעדיף שהתורה הזאת תיגנז, אבל מחלוקת לא תהיה. למה? אתה מתקדרים להר סיני, אתה רוצה ללמוד תורה? בעל שם טוב הקדוש שואל, תגיד לי, לכל ספר בעולם שתפתח אותו תראה יש הקדמה. אין ספר בלי הקדמה. ספר התורה, ספר הספרים, אין לו הקדמה. שר בראשית, ברא, תן הקדמה, משהו. למה בעל שם טוב הקדוש מודע שיש הקדמה גם לספר התורה? אתה יודע מהי? ההקדמה של ספר התורה זה דרך ארץ קדמה לתורה. האדמו"ר מקוצק אומר, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, מודה על האמת וכו'. הוא אומר, אתה צריך לדעת לנקד את זה נכון, לעולם יהיה אדם, נקודה. אחר כך ירא שמיים, קודם כל תהיה בן אדם. כשרבי ישראל מסלנט רצה להגדיר מישהו, הוא גם החפץ חיים, מישהו בתור מישהו גדול, הוא היה מנץ', הוא היה בן אדם. הוא לא אמר, הוא היה מנץ', הוא היה בן אדם. רבותיי, להיות בן אדם, להיות אחד שמבין לליבו של האחר, אחד שיודע לעזור, אחד שיודע לתת חיוך בזמן הנכון, לטפוח על השכם. לא כל הזמן הקשיחות והכסח הזה, וחייב מיטה, חייב סקילה, חייב... להשתערב, לאהוב. ואהבת לרעך כמוך פרשת קדושים. מה זה קשור לקדושה? זה הקדושה. אנחנו בטוחים שרבותיי מצוות, מתי איך מתקדשים? זה בתפילין, זה בציצית, ודאי במקווה, פסעה. נהיינו העלוליו עם סגירת עיניים חזקה ועם איזה נדנוד טוב, זה פצצה. בא לכבד מישהו? מה זה קשור לקדושה? מי הוא בכלל? הלו. שקדשנו במצוותיו וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. זה קדושה. פרשת קדושים, אם תסתכלו ברובה, מדברת בעניינים שבן אדם לחברו. למה? כי אנשים מבולבלים. כי הם בטוחים שקדושה תלויה רק במצוות שבן אדם למקום. טעות! כמה אנחנו צריכים, רבותיי, להחדיר את זה לראש שלנו. כמה בקלות אנשים נכנסים למחלוקות. אתם יודעים, פעם שאלו את הגאון, הרב שלמה זלמן אויר בחלב ושלום, סוטה הגנב הכל ישראל, שהענק שבענקים, אפשר לתאר האנשים האלה. שאלו אותו, הרב, יש בירושלים אסונות, צרות, בעיות, מה? ממה זה? זה צניעות, זה שבת, מאכלות אסורות, מה? אמר להם, לא זה, לא זה ולא זה. אמרו לו, אז מה כן? אמר להם, כשבני האדם בירושלים יפסיקו אחד להלשין על השני בעירייה שחבר שלהם בנה את החדר הנוסף בשביל לגדל את ילדיו, יפסיקו האסונות. שמעתם מה הוא אמר? לפני כשלושה שבועות הזמינו אותי לדבר במודיעין. אבא אחד מתקשר אליי, אומר לי, הרב, תעשה לי חסד. בר מיננה, הייתה לו ילדה בל תשע. איזה ילדה, פרח. השם ירחם, קיבלה מחלה ונפטרה. אתה יכול לבוא לדבר? והיה לפני פסח, והיה לחץ, והיה קשה. אמרתי, טוב, כזה דבר אני חייב להגיע. הייתי בטוח שמדובר בבן אדם חילוני. אז אני הולך לשם לדבר. אני מגיע לשם, בסוף איפה אני רואה שאני מגיע? לקריאת ספר. נכנסתי לבית כנסת, 150 אברכים, ליטאים, שתקלים עליי כאילו, מה יושיענו זה? מה תגיד לנו? טוב, הורדתי את המדים של האחד שבא לדבר אצל חילונים, ולבשתי מדים של אדמו"ר. ואמרתי, אוקיי, לדבר על בן אדם לחברו. אנחנו זקוקים לזה יותר מכולם. אתם יודעים למה? אני אגיד לכם למה. אני פעם אמרתי פשט, ותראו כמה הוא אמיתי. תגידו לי אם אני טועה. התנא באבות אומר, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. מחלוקת שאינה לשם שמיים, אין סופה להתקיים. אמרתי ככה, אתה יודע איזה מחלוקת סופה להתקיים? היא תתקיים ותישאר שנים? היא תישאר שנים, היא תתקיים המחלוקת הזאת, שהיא לשם שמיים. שכל אחד בא עם הלשם שמיים שלו ועם הספר, והוא חולק על השני, ואתה יצאת מכלל ישראל. זה מחלוקת שתימשך שנים רבות. שזה לא לשם שמיים, סתם סטויות, תראו.
תראו, בתוך העניין של הפוליטיקה, שאנשים כמעט נושכים אחד את השני לפני הבחירות, אחרי זה מתחבקים. זה לא לשם שמיים. זה החלוקת שלא יסתם. זה, נגמר. רבותיי, תדעו לכם שאנחנו באים עם התורה, ואתה בא עם תורה ועם הלכה, ואני אומר לך, לפי הלכה צריך לשנוא אותו. אח שלי, זה התקיים שנים רבות לצערנו. בקיצר, רבותיי, התחלתי לדבר שם על חובת לימוד המוסר, מהי מעלת לימוד המוסר, כמה מסכן האדם הזה, מסכן, מסכן, חי בחושך. מי שלא מדליק את הנר הזה. נרשם נשמת אדם חופס כל חד רבטן. החיפוש הזה, חיפוש בחיפוש, לחפש ולחטט בחדרי הלב, נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא, שנברא יפשפש במעשיו, ואמרי לה, ימשמש במעשיו. איך מפשפשים? באיזה צורה? מי שלא יפתח ספרי הגות ומחשבה, התבוננות לתוך הנפש שלי, לא של השני. אתם ראיתם פעם מישהו שעושה, ברוך אתה השם, כמו חמשו גרישה ומצוותה וציוונו, על ביור חמץ, פותח את הדלת שלו, דופק בדלת של השכן, הוא פותח, עושה לו, תחיל לבדוק לו את הבית. אני עוד לא ראיתי משוגע כזה. ואנחנו בדברים האלה כן בודקים אצל השני. זה רשע, זה חייב מיטה, זה חייב סקילה, זה גוי, זה בכלל ירחם השם, נראה לי במהנאצים. הלו, תגיד לי, מה אתה? איפה אתה הולך? אתה מסתכל פה, למה תסתכל שם? אתם יודעים? שיירה של גמלים, 10 גמלים, 10 גמלים מגמלי אדוניו, קשורים אחד לשני. קדימה אחד, מאחוריו עוד אחד, עוד אחד, עד לאחרון. האחרון מסתכל על כל 9 שלפניו ואומר, איזה גועל נפש, תראה איזה גיבנת יש להם. איך הם לא מתביישים לצאת לרחוב? אבל הוא לא יודע שהם עם דבשת אחד, והוא יש לו W על הגב למדרוב הזה, 2. הוא מסתכל שם, סובב את הראש אחורה, אח שלי. מה אתה מחפש מומים אצל חבר שלך? הרי מהחבר שלך אתה לא תיבנה, גם אם הוא ייפול, אתם יודעים, רבי לויצין בר יצחק ברדיצ'וב עליו ושלום אומר, חשבון נתן אדם שני עיניים. אחד לראות את המומין שלו, ואחד לראות את המעלות של חברו. אבל מה לעשות שחילופיהם בגולם? ואחד הוא רואה את המומין של חברו, בשנייה הוא רואה את המעלות שלו, שיר למעלות, עשה עיניי להרי. אני הגדול וכולם פה קטנים. בעל הסולם, רבי יהודה לוי בשלה, כותב. הוא אומר, היום בדור שלנו, האדם אומר ככה, אני עפר, חברי מתחת לעפר, ורבי כמותי. הוא עפר, נכון, אבל חברו מתחת לעפר. הרב שלו בגובה שלו, אנחנו ביחד. ידעו לכם רבותיי, אין משהו יותר נורא ממידות רעות. אין דבר בעולם הזה יותר נורא ממידות רעות. על ספירת העומר, מה זה העומר? והעומר הסירית היפה, הוא עומר זה מידה. אומר אחד מרבני לובביץ', הוא אומר ככה, דע לך, למה ספירת העומר מידה? מידה, מידות. מידות, זה הזמן. עכשיו זה זמן עבודה. אותה אם אני לא אבין שאני צריך לעבוד על עצמי ולא על השני. אתם יודעים, היה פעם איזה אחד, כפרי. כפרי אחד. הוא היה ככה ב... לא ראה בחיים שלו, לא ראה מאורות מימיו. הוא לא ראה את העיר. אז הוא היה בכפר, היה רגיל לכל הדברים הישנים, האנטיקות, הוא לא ראה מראה מימיו. הוא לא יודע מה זה מראה. הגיע לעיר הגדולה, וואו, נפתחו נפש. איזה דברים יש בשוק. שעונים, הוא יודע מה זה. פתאום הוא רואה מראה. הוא עומד, הוא רואה. מישהו מולו, הוא זז איתו. הוא אומר, תגידי, מי זה משוגע זה? זה אתה. אני? איך אני? מה אתה? אבל כן, אתה רואה את עצמך. ככה אני נראה? אלא, אני יפה. ידעתי שאני כזה יפה, שאתה בא כמולה. כמה זה עולה? אני רוצה את זה. אומר לו, 100 לירות. 100 לירות? מאיפה אני אביא? זה המחיר, יש לך כסף, תקנה לך. זה עבד שעות נוספות. אמר, אני חייב לקנות מראה. אין דבר כזה, זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים. אתה רואה איזה יופי. עבד, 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 6 חודשים בשמן אמור, 6 חודשים במסביב, דרוקי אנשים, אחרי שנה הבא, אדוני, 100 לירות. בבקשה. לקח את המראה הביתה, שם אותה אחר כבוד, בדיוק מאחרי דלת הכניסה. כל פעם שהיה יוצא, מסתכל, נכנס, יוצא, אבסוט, מסתכל. יום אחד, זה הלך עבד בשטח, היה עבד בפחם, היה כולו מלוכלך, כולו שחור, כולו...
כולו נראה אותו, הבגדים שלו, הכל. נכנס הביתה, בוא נאמרה התקלקלה. מה זה? מי זה שם? טוב, כנראה שהיא מלוכלכת. הלך עם סבון, התחיל לשטוף את המראה, שוטף, נשאר אותו דבר. עוד פעם שוטף את המראה, נשאר אותו דבר. עוד פעם שוטף, נשאר... מה זה מקולקל? אני אלך אליו, 100 לירות, אה? אני אשבור לו את זה על הראש שלו. חכה רגע. לקח את המראה, רץ לשם. אדוני, אדוני, אתה עשית לי הונאה, תתבייש. מה קרה? מראה מקולקלת. מראה מקולקלת? מה זה נגמר לה בטריות? תגיד אם אתה משוגע, מה זה? מראה זה מראה, מה זה מקולקלת? תסביר לי מה קרה. אני באתי, עומד. מראה לי לא טוב. מה זה מראה לך לא טוב? מראה לי שחור. אבל טיפש, מראה לך זה מי... זה אתה, אל תשטוף את המראה, תשטוף את עצמך, אבל. אומר זה אותו דבר, אדם רץ אל השני מומים, מנסה לנקות אותו. נקה אותך, שראית שם משהו לא טוב, פה משהו לא טוב. כל הפוסל במומו פוסל, אצלך משהו לא בסדר. כי אם היית בסדר, היית יכול לראות משהו טוב אצל השני. איך חז"ל מספרים על אותו חכם שהלך עם תלמידיו בדרך וראו נבלה מסרחת, חוץ מכבוד חן, כבוד המקום, והיה שם נבלה של כלב על הרצפה, והתלמידים סתמו את האף וברחו משם. אבל הרב התקרב לנבלה והתכופף, והסתכל, הסתכל. אמר, איזה שיניים לבנות. מה, אתה נהיית ויטרינר? מה אתה עושה? כלב מת, נבלה, תברח. רצה הרב להראות לתלמידיו, מי שמחפש טוב גם בנבלה ימצא. אם תחפש טוב גם בנבלה תמצא טוב, שיניים לבנות. אתה, כמדומני שאורחות צדיקים כותב את זה, הוא אומר, אל תהיו כמו הזבוב הזה. זבוב, הוא מעצבן, אה? משגע את המוח. אתם יודעים כמה עדשות יש לזבוב בכל עין? 1,000 עדשות בכל עין. אם היה צריך לשים עדשות, באופטיקה הוא היה צריך לקחת משכנתה. 1,000 עדשות בכל עין. הוא רואה אותך מכל זווית. לפעמים אתה בטוח שתפסת אותו, והוא עושה למעלה, הוא מסתכל עליך, עושה לך... אני פה. תפסתי אותו! תפסת אותו. בשנייה הוא כבר חמק. הזבוב, תראו, הוא בא מסתובב עלינו, אבל אם יש מקום של פצע, הוא נוחת ישר על הפצע. עכשיו, הפצע שורף לך, הוא שלך. ולך, יבח, שמחה, עוד פעם. עוד פעם בא. זבוב מחפש תמיד את הפצעים. הוא אומר, יש אנשים שהם כמו זבוב, מחפשים פצעים אצל השני, חסרונות. למה אתה כמו זבוב? בוא עיניי, מה שמחה, כל הגוף נקי, בוא פה. למה דווקא על הפצע באת? טבע האדם. לראות חיסרון בשני, אתם יודעים למה? כי אנחנו מרגישים שאם השני חסר, אז אני טוב. אני לא כזה, אז אני מצוין. אתה חושב שאתה תיבנה מהחיסרונות של חבר שלך? זה ממש לא. בקיצור רבותיי, אני מגיע לשם, מדבר. שעה ו-20 דקות דיברתי על בן אדם לחברו. ובתוך הדברים שלי הזכרתי גם את הנושא הזה של צרות עין, ומה ששלמה זלמן אוירבך סיפרתי לכם עליו, עליו שלום עכשיו, את הסיפור עם ה... עם זה שהוא אמר שבגלל זה קורים אסונות. סיימתי את הדברים, אני יוצא החוצה. ניגש אליי אברך באיזה קצינים מאוד, באיזה 48 כזה. הוא עוד אהב. תודה רבה לך. הערת לי את העיניים, אמרתי לי, מה קרה? אז הוא אומר לי, תשמע, אתה זעזעת אותי. יש לי איזה משהו, איזה ויכוח עם איזה שכן בבניין, ואשתי אומרת לי שזה צרות עין מצידי. ולא הסכמתי איתה. אבל עכשיו שדיברת, היא צודקת, יש לי צרות עין. אני הולך לתקן את זה. אמרתי לו, תקשיב, אתה גיבור, קודם כל שאתה סיפרת לי את זה. ודבר שני, אתה גיבור, שאתה הולך לתקן את זה. דבר שלישי, אני רוצה להגיד לך, אם באתי לפה רק בשבילך, היה שווה. מחלוקות בין שכנים, למה אתה עושה ככה, ולמה אתה בונה, ולמה... יש כאלה רבותיי, מישהו בנה, ומהרחוב השלישי הוא הולך מתלונן לעירייה. הוא הולך למות. מה יש לך? מה אתה? בקח, מה אתה? מה אתה רוצה? למה שלא יהיה לך שמח שלשני יש? לשמוח בטובה של השני? חבר שלך בנה בית, תהיה שמח. דוד המלך אומר, נתת שמחה בליבי, מעת דגנם ותירושם רבו. מה זה? אני שמח, ריבונו של עולם, שהדגן והתירוש של מי? דגן, צמח להם הרבה תבואה. תירוש, יקוויך יפרוצו. וואו! מי זה אלה? מי זה דגנה ותירושם? שדואג ואחיתופל הסונים שלי, שהייתי רואה שזה רבה, הייתי שמח. דוד המלך מסוגל לשמח בשמחה של הסונים שלו.
דוד המלך אומר בתהילים, ואני בחלותם לבושי שק, עיניתי בצום נפשי. דוד המלך שדואג ואחיתופל, בחלותם של דואג ואחיתופל, הסורים שלו, היה לובש שק ומתענה, שהם היו חולים. בחלותם, כשהם היו חולים, לבושי שק. אתם יודעים מה זה לשים שק על הגוף? זה מגרד, זה מוות. כשאני הייתי ילד, בטח הרבה מהמבוגרים זוכרים פה, זה לא כמו היום, נכנסים, קונים. מי היה הולך לקנות תחפושת? היו באים בפורים, דופרים לפרנזי בצדדים, נהייתי קובוי תוך דקה. רצו לעשות אותי אינדיאני שנה אחת, לקחו שק של אורז, עשו לו חור למעלה, חורים בידיים, שמו כמה נוצות, נהייתי אינדיאני. אבל אחרי שתי דקות הלכתי, בראש נעולה, מה זה, יכול, גירד לי כל הגוף, חשבתי שקיבלתי מכת כינים של מצרים. אמרתי, בראש נעולה, זרקתי את זה מעליי. אתם יודעים מה זה, הייתי בראש שק? זה אחד התיקונים הגדולים שמבואים המקובלים. זה מפחיד. דוד המלך לובש שק בשביל מי? הלוואי שהיום מישהו ילבש שק בשביל אבא שלו חולה. מי עושה צום שאבא שלו חולה? תגידו לי. דוד המלך עושה צום ולובש שק בשביל שהשונאים שלו חולים. אנחנו יכולים להבין, דוד המלך והשם אמר לו כלל באותו רגע נעשה רבי רגל רביעית למרכבה. לא רק שזה קדושה בין אדם לחברו. זה שיא השיאים. דוד המלך עם כל קדושתו וכל מעלתו לא נהיה רק רביעית למרכבה, אלא בעבודה על מידות. מסוגל לוותר, מסוגל להרכין ראש ולומר, השם אמר לו כלל. אז כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. אני יכול להיות יושב ועוסק בתורה יום ולילה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לך ממחיצתי, אני לא רוצה לראות אותך. למה אתה לומד יותר טוב מתלמידי רבי עקיבא? למה אני צריך להיכנס בתוך מחלוקת? המדרש אומר, מחלוקת בר מינן להיות חלק מוות. זה מה שאנחנו מחפשים? את החלק הנורא הזה? מי רוצה את זה? אני רוצה להיות שלם עם כולם, לחייך לכולם. ואם יש משהו שלא מסתדר בינינו, מדברים. מדברים. לא סתם ניתן לך פה, אח שלי. פה. לדבר, תקשורת. אח שלי, נשמה. א', ב', ג', מציק לי, מפריע לי. לא דיסנה את אחיך בלבביך. גם זה פרשת קדושים. חפץ חיים אומר, לא תשנא את אחיך בלבביך, אתה יודע מה זה? יש לך משהו על השכן? על החבר? על אחד בכולל? על אחד בשכונה? לא משנה על מי. שב, תגיד לו אח שלי. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אל תשמור בלב. אחרי השיעורים עזוב, אני לא אגיד לו כלום. אבל מה שקורה זה, הוא צובר פה, צובר פה, צובר פה, צובר פה, והוא שונא אותו. הוא שונא אותו. כשאתה אומר לו, והוא עונה לך, או שפתאום אתה תשמע דברים שלא ידעת, ואתה תגיד, מחילה, לא ידעתי ככה. או שהוא יגיד לך, סליחה, אתה צודק. למה שומרים דברים בתוך הלב? למה אפשר לדבר? והיה אדם לנפש חיה לרוח ממללה, זה הגדולה שלנו. יש אנשים אלימים. אתם יודעים למה אלים נקרא אלים? למה קוראים לזה אלימות? אלים, השורש של המילה אלים זה אילם. מי שאילם לא יודע לדבר, אז הוא מגיב עם הידיים. הוא מרביץ, כמו בעלי חיים. הם לא יודעים לדבר, הם נותנים זוגיות. יש כאלה שיש להם בבית זוגיות, יש כאלה שיש להם בבית זוגיות. אחד משניים. כשיודעים לדבר, יש זוגיות. לא זה זוגיות. לדבר, להסביר את עצמך, להסביר את העמדה שלך, להסביר מה מפריע לך. ודאי זה צריך להיות במתק שפתיים, כי דברי חכמים בנחת נשמעים. הוכח, תוכח את הבתיך, ולא תיסע עליו חטא. תעשה את זה בצורה הכי יפה, תגיד לו, אתה אדם כזה טוב, כזה מוצלח. תשמע, זה לא מתאים. זה כל כך... רבותיי, זה כל כך נורא, תחשבו על זה, תחשבו איתי ביחד. רבותיי, בית ראשון נחרב אחרי 70 שנה נבנה, על שלוש עבירות החמורות. עבודה זרה, תחשבו, עבירות שחייבים להרג עליהן. עבודה זרה, אנשים לוקחים פסל משתחווים, אתה חייב לראות עכשיו בן אדם משתחווה לפסל, היית מזדעזע. גילוי עריות, שפיכות דמים, רוצחי. 70 שנה. בית שני על שנאת חינם, תסתכלו מה זה. כל שנה חושבים על הרצפה, ועוד פעם זה חוזר על עצמו, ועוד פעם זה חוזר על עצמו. כל שנה אנחנו, על מה מתאבלים? לא, מתי אוכלים בשר כבר? מתי נסתפר? מתי? מתי אני אשתנה? מתי אני אשתנה? מתי אני אראה את השני כמישהו גדול? כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך, הרמב"ן באיגרתו. האם באמת אנחנו מתבוננים כך? אני שואל. האם הזקן ועם הפאות ועם התפילה ועם הנדנודים והעיניים הסגורות והתפילות במקווה? על עצמי אני מדבר.
האם אני מסוגל לראות את השני גדול ממני? המלכת את חברך, אחת השאלות שישאלו את האדם בעולם הבא. מה תגיד? את מי אני מלך את זה? למה מי הוא? זה תנאי מהתורה, זו שאלה שאני שואל אותך. היית צריך לעשות את זה. המלכת, אתה אומר זה מלכת, לעשות אותו מלך. איזה מלך? עכשיו, שאיפהים אתה פונה אליהם, אתה מדבר איתו, סלח לי אדוני, איפה זה רחוב זה וזה? אפילו לא לך. אפילו לא, מי אתה בכלל? מה אתה פונה אליי בכלל? למה? למה? גם אם זה שפנה אליך הוא חילוני, הוא לא אח שלך. הוא יהודי. אולי בגלל ההסבר פנים שלך הוא יחזור בתשובה. אתם יודעים כמה אנשים בגללנו לא חוזרים בתשובה, בגלל הגישה? אנחנו יודעים להפיץ תורה? אנשים חושבים שלהפיץ תורה זה לבוא לפה ולתת דרשה. לא נכון! להפיץ תורה, רבותיי, זה המעשים שלנו. איך אתה עומד בתור? איך אתה נוהג בכביש? על זה הם מסתכלים. הוא לא בא לבדוק החילוני איך אתה לומד תורה, הוא לא מבין בזה. הוא לא בא לראות אם אתה מבין את המחלוקת בין אביי לרבא, או אם אתה מבין את המחלוקות בין הראשונים והאחרונים. זה לא מעניין אותו, הוא לא מבין בזה. הוא מבין איך צריך להיראות בן אדם שעובד השם. זה מה שהוא מבין. אתם יודעים, פעם היה בית חרושת לנעליים. אתם מבוגרים שבינכם זוכרים, קראו לו נעלי המגפר. אתם זוכרים? המגפר, המפגר, אני יודע מה. המפגר. פיגרו, לא הלך להם. רבותיי, סגרו את המפעל, לא הלך להם. אתם יודעים, הם מכרו את המפעל, וזה שבא, אמר, כנראה המפעל חולה, צריך לעשות לו שינוי שם. אתם יודעים איך קוראו למנהליים האלה? מגה ג'יל רוטי. אתם זוכרים את הפרסומת? מגה ג'יל רוטי, האיש שנולד עם הנעל ביד. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. רבותיי, הנעליים האלה היו הנעליים הכי הכי מבוקשות במדינה. אתם יודעים למה? זה אחריו שבא, ידע לשווק את זה יותר טוב. אנחנו יודעים לשווק תורה? אתם יודעים איך משווקים תורה? חכלי לי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב. פעם מישהו בא, אני לא זוכר מי זה היה, אחד הגדולים, אולי רבי ישראל מסלנט, אני לא זוכר. אמר לו, הרב, אני יכול להשקות חלב עכשיו כל יהודים? איפה יש לי כסף? אני רוצה עכשיו להשקות חלב אנשים, משתים לך אחרי התפילה. מה, יש לי כסף? אמר לו, אדוני, תעמוד אחרי התפילה ורק תחייך לכולם. בוקר טוב. יש כאלה, אתה אומר לה, בוקר טוב? בוקר טוב. פשוט לא יורה בי. כך גדח, תראה לי בראש. מה? בוקר טוב. מה אמרתי? קיללתי אותך עז ושלא. בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. כאילו, טוב, ססה, חופו. למה? למה? אני רוצה לקבל לך פידבק, להרגיש טוב, להרגיש שאנחנו באמת חיים בשלווה. אמר לו הרב, אתה רוצה תעמוד בשטיבלך בחוץ וכל מי שעבוד תגיד לו בוקר טוב, זה יותר ממשקיע חלב. אתם יודעים למה? חלב אם הוא לא יקבל ממך ימצא במקום אחר. חיוך, יחס, אי אפשר לך בחוב להגיד, סלח לי, אתה יכול להתייחס אליי? אין דבר כזה, אתה יכול להתייחס אליי? אי, אדם תורף. יחס אי אפשר לקנות עם כסף. יחס זה צריך לבוא ממך. רבותיי, אם אנחנו נבין שבית המקדש הזה לא נבנה עד היום, וכל דור שלא נבנה כאילו נחרב. רבותיי, כאילו עכשיו בית המקדש נחרב. השנייה הזאת, למה הוא לא נבנה עכשיו? כי אנחנו עדיין לא בסדר. זאת אומרת שזה הדבר הכי קשה בעולם. עבודה זרה אפשר להתגבר. גילוי הרב אפשר להתגבר. שחרור דמים אפשר... בן אדם לחברו? עזוב אותי ממנו. פעם הייתי באיזה בית כנסת, תקשיבו טוב, פללתי מנחה, הייתי בני ברק באיזה מקום, אז חיפשתי מנחה, נכנסתי להתפלל. מסיים את התפילה, אני שומע אחד מדבר עם חבר שלו, ואומר לו, תגיד לי, אחי, למה כשבן אדם מברך את החבר שלו, שמברך אותך, ייתן לך חיים טובים, לא מתייחס לזה בזזו. בלב שלו אומר, אלא גם זה נהיה לי מבצה לי. חזק וברור. הוא אומר, אבל כשמישהו מקלל את השני, וואו! למה הוא בבסלי? שיקלל! תגיד לו אמן, אמן ראשי תיבות, תרור מקלל נפשי. מה? עזוב! תשמעו מה הוא ענה לו. אמר לו, אני אגיד לך. כי כולם יודעים שכשמישהו מברך, זה מהשפה ולחוץ, שהוא מקלל זה מהנשמה. תמות היום, היום תמות, היום, היום, היום שהשם ייקח אותך. או, זה עם כוונו. כמה זה מזעזע, אה? זה נכון מה שהוא אמר לו. שאנשים כועסים, זה עם כל הנשמה תעלה ליה. הוא משתף שם שמיים איתו. שמישהו עושה לך טובה, תגיד את האמת. כמה אתה מעריך את זה? בסדר, עושה לי טובה, שם שמור אותו. שמישהו עושה לך רע?
מחשמו. כל רגע. מחשמו. רשע. למה? אני שואל, למה זה כל כך טבוע בנו שמישהו עשה רע, זוכרים את זה כל כך הרבה? וטוב, ממהרים ומשתדלים לעשות את זה מהר לשכוח. אדם לא אוהב להיות חייב למישהו אחר. כשמישהו עשה לך טובה, אתה מרגיש שאתה חייב לו, אתה משתדל לשכוח את זה מהר מאוד. מה הדבר הוא עשה? מה הוא כבר עשה? תראו שעושים טובה, מי שישמע מה הוא עשה לי. משהו עשה לך רע, מי שישמע מה הוא עשה לך. מה קרה לך? אתה יודע מה הוא עשה לי? מה הוא עשה? חנה לי בחנייה. ירחם השם, שבוא ויציל, חייב מיטה. אז הוא תעס, תסביר לו, אז תגיד פעם שזה לא יקרה. אתם יודעים, כמה פעמים אני מגיע, קניתי חנייה בבניין, כדי שיהיה לי מקום לחנות, שאני חוזר, לפעמים 12 בלילה, 1 בלילה, אני חוזר. ואין חניות, שם איך תסתובב. מלא אנשים אני מכיר, מזמינים משטרה, או חונים וחוסמים אותו, ושעוי. אני לא עושה את זה ולא עשיתי את זה. למה? אני חושב לעצמי, תאר לך שאתה היית נופל בזה. לא יודע מה קרה, אולי הוא נתקע, אולי... סע, אתה מוותר? אתם זוכרים את המילים של הרב שטיינמן, עליו השלום, שכל החיים היה מזמר אותם. ולא סתם מזמר, חי אותם. לוותר, לוותר, לוותר. ומי שמוותר אף פעם, אף פעם, אף פעם, לא מפסיד. ברוך אתה אדוני, אלוהים, מלך העולם, שהכל יהיה בזרוע. תחשב, אז ביחד איתי. יכול ללמוד שעות רבות של תורה, לא חבל. איזה התמדה, איזה יופי. אבל בקטע הפנימי שלנו נשארנו ונותרנו חלילה אנשים כפדנים, אנשים כועסים, אנשים מראי נפש, לא יודעים להכיל את השני, לא יקרדים לקבל את האחר, יש כאלה חושבים שכולם חייבים לחשוב כמותם. ומי שלא חייב כמותם הוא גוי גמור. למה? למה? העולם הזה נברא כשם שפרצופיהם שונים כך דעותיהם שונות. אתם יודעים מה אומר החזוני שעליו השלום? חזוני שונות. תדע לך שמי שכועס על חבר שלו, על, על, על המחשבה שלו, זה כמו שאחד... כועס על מישהו שהוא הולך ברחוב, תראו לעצמכם, אתה בן אדם עם שיער שחור, ואני יודע, יש לך עיניים חומות, ואתה הולך ברחוב, אתה רואה בן אדם ג'ינג'י עם עיניים כחולות. מה אתה ג'ינג'י? מה אתה מטומטם? מה יש לך עיניים כחולות? למה יש לך לחומות? מה אתה מפגר? מה אתה חושב שהוא הלך לטמבור בחר צבע בשערות שלו? ככה השם יצר אותו. על מי אתה בא בטענות? אתה בא לבן אדם, למה אתה חושב ככה? כשם שפרצופיהם שונים, אתה יכול להתלונן על פרצוף? למה יש לך אף ארוך? למה יש לך אף ארוך? תגיד לי. לא יודע, אני אגיד לך את האמת. שמתי מקל של בטטה ולא, שכחתי לחתוך. תגיד, אתה משוגע? הוא נולד כזה, השם ברא אותו. הולך לאומן שעשה אותו, תגיד לו, כמה מכוער כלי זה שעשית. במילים אחרות, גם על דעות, אפשר לומר שאפשר לומר, לך תגיד לאומן כמה מכוער הכלי הזה שעשית. על מי אתה בא בטענות? אז הוא חושב ככה, מותר לו. כמו שלך מותר לחשוב, גם לא מותר לחשוב. אולי הוא טועה, הוא לא חייב מיטה על זה. אפשר לסדר את זה, אפשר לשבת, אפשר לדון. גם אם הוא לא מקבל, הוא לא חייב מיטה על זה, אתה לא טענה, אתה לא... מה אתה רוצה? רבותיי, אני לא מצליח להבין ראש אנשים שכאלה היום, למשל. היום, חג העצמאות. שכאלה הולכים ברחוב, מישהו ניגש אליהם, חג שמח. מי שיגיד לי חג שמח, אני אגיד לו חג שמח, נשמה. יש כאלה? איזה חג? איזה חג בראש שלך? איזה חג? אתה דפוק? בשביל מה עשית את זה? בשביל מה? מה, אתה רוצה לחנך אותו? הוא כך גדל, כך הוא מבין, כך הוא יודע. מה אתה רוצה ממנו? מה עשית? שנאה. כלום. שום רווח. הוא לא ישתנה ואתה לא תשתנה. אז מה עשית? אני שואל. רבותיי, בואו נהיה חכמים של רואים את הנולד. מה התוצאה של המעשה שלי? מה עשית בזה עכשיו? שנאה שהוא מהיום יראה אותך, ישנא אותך, ישנא את כל הדומים לך. למה? חג שמח לשמה. זה עושה לו שני טוב? זה עושה לו טוב? תעשה לו טוב, מה אכפת לך? אני לא מצליח להבין רבותיי את הקנאות המטופשת הזאת שאין מאחריה ולא כלום. תגידו לי, זה לא חג? אם אני מסוגל היום להגיע לפה עד אופקים לדבר, ומפה אני הולך לעוד 6-7 מקומות, ואני הולך לדבר ולראות את כל המקומות מלאי תורה, זה לא חג? ברוך השם! איזה יופי! איזה עם ישראל יש לנו! למה צריך לחפש את החסרונות? למה אתה רוצה מנגל? למה אתה רוצה מנה? מה אתה רוצה? אתה בטוחן. מה אכפת לך מה הוא עושה? מה זה מפריע לך? יש איזה איסור דורייתא לאכול מנגל היום? אני לא מצליח להבין, רבותיי,
כמה איסור גדול לעשות מחלוקת? ועל איזה שטות אתה מתווכח ויוצר מחלוקת? לא הבנתי. למה? רבותיי, בואו נתחיל להיות אנשים מכילים גם את האחר, גם שהוא לא כמוך. גם שהוא לא דומה לך. ואהבת לרעך כמוך בלי הפרש, בלי הבדל, בלי כלום, כמו שאתה אוהב את עצמך. אתם יודעים, יש כזה קטע, יש לנו בתוך השכל גם מה שנקרא מחשבה עקומה, נכון? לפעמים הרב אומר לך, בוא'נה, איזה פשט עקום זה. זה פשט עקום, זה עקום לגמרי. איך הגעת לזה? רבותיי, למה יש לאדם שכל עקום? למה השם ברא לנו כזה קטע שאנחנו חושבים עקום? אתם יודעים למה? כמו נחש. למה? אתה יודע למה? אני אגיד לכם למה. כי לפעמים אתה צריך לעקם את השכל שלך הרבה הרבה כדי לדון את השני לקו זכות. תדון לקו זכות. תדון לקו זכות. רבותיי, אני פעם אמרתי על הפסוק, בסייעתא דשמיא, תראו כמה זה אמיתי. זוהר הקדוש כותב בספר בראשית. שדוד המלך בשעה ששפט את... בשעה שהיה שפט, שבא אליו נתן הנביא, ובא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע, שם נתן הנביא. אומר לו, מספר לו על כבשת הרש, לפיתות אוכל, חיכות לשכב, היה שם איזה איש עשיר, ובא אל האורח, וחמל על צונו, והלך ומה עשה? לקח את כבשת הרש. אמר לו, בן מוות האיש! אמר לו, זה אתה. אומר הזוהר, כך יראו לאדם השמיים. אדם יבוא לשמיים, ייתנו לו לשפוט את עצמו. ספרו לו סיפור, תשפוט, ימח שמו. חזק וברוך. וכן למור. זה מה שאתה פסקת, אז ימח שמך. מה אמרת? מה? מי זה? אתה? אם זה אני חכה? אין חכה. כל כך קל להגיד על עצמנו, אתם שמים לב ש... אני זוכר את עצמי בתור ילד. שאם הייתי מחר לכיתה, והמורה שואל אותי למה איחרת, תוך שנייה הייתי ממציא שטויות. לא הייתי חושב הרבה, בשנייה הייתי דן את עצמי כף זכות. נקרא לי לסרוך באמצע הדרך, אף אני הנעל, הבוטובוס ברח. למה כשזה מגיע לשני, אנחנו לא מצליחים לעשות את זה כל כך מהר? צריך ללמוד. אמרתי כך, רבותיי. אומרת התורה הקדושה, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוניך נותן לך לשבטיך ושפטו את המשפט צדק. לא תתן משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. מה כתוב בסוף? צדק, צדק נרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ. שופטי, אומרת התורה, אתה צריך לדון לכף זכות. איך אני עושה את זה? זה קשה מאוד. אומרת התורה, אתה יודע איך אני אגיד לך איך? שופטים ושוטרים, תיתן לך, תזכור שאתה שופט השני, שפטת את הלך, את עצמך. ואז, בכל שעריך, ושפטו את המשפט, צדק. מה זה צדק? צדק לשפוט עמיתך זה כף זכות. לא תתן משפט, לא תכיר פנים. מה כתוב בסוף? צדק, צדק נרדוף. אתה רוצה לחיות טוב? אתה רוצה להגיע למשפט טוב בשמיים? אוי לו לאותו אדם שבשמיים ידון אותו בכף חובה. אוי לו. העבירות יישארו עבירות והמצוות והראו לו שהמצוות שלו לא שוות גרוש. אשרי אותו אדם שישפטו אותו לכף זכות. ולא שם נכון, הוא לא כיוון, אבל אתה יודע, עם כל הבלבולים שלו ועם כל התרדות, הוא בכל זאת התפלל. ונכון ככה היה, ונכון. והכל יהיה טוב. רבותיי, צדק, צדק, תרדוף. מה זה צדק? צדק, צדק, תרדוף זה עניין של לדון לכף זכות. למען תחיה וירשת את הארץ. איזה ארץ? ארץ העליונה, לעולם ירשו הארץ, זה עולם הבא.